ערב טוב, חמש על חמש, פרשת ויצא, רגע נסדר את זה קצת, כן? פרשת ויצא, תשפ"א, מה שלומכם? שבוע טוב. עוד שבוע של ימי קורונה, כן? מצאתי את עצמי הבוקר בריאיון מאוד לא נינוח, נאמר כך, מול שני פרופסורים. נחמדים יש לומר, חביבים, אבל בהחלט מאוד מאוד מקובעים בתוך התפיסה השלטת, תפיסת הממסד, תפיסת הממשלה, פרופסור דודוביץ' ופרופסור כהן. המראיין היה עטילה שומפלבי באולפן ויינט, ושלושתם תקפו אותי מכל עבר, וכשהם דיברו אז כמובן בצורה נינוחה, וכשאני מדבר אז הוא סוגר לי כל, מתערב לי בכל משפט. איכשהו נראה לי שבכל זאת מן הרעיון הזה הצלחתי להעביר את המסרים שחשובים היו להעביר. אפשר לומר שהוא היה רעיון חשוב, ואנחנו מיד אחרי החמש על חמש הזה נעלה אותו כאן בפייסבוק. הוא כבר עלה באתר ישראל מחר, מי שרוצה יכול להיכנס שם ולצפות. יש באתר ישראל מחר, פתחנו מחיצה חינמית, משום שזה נושא לשירות הציבור. יש שם גם חלון ראווה חינמי של דוגמיות מכל האתר. אבל מחיצה חינמית לנושא, אנחנו קוראים לזה מדריך החירות בימי הקורונה, וכל החומרים בנושא של הקורונה ושל הגישה, של גישת היגיון בריא וכדומה נמצאים שם. וגם הרעיון הזה כרגע נמצא שם. אפשר להיכנס ולצפות, ובבקשה, וזה ידע כאמור גם כאן בפייסבוק, ובבקשה שתפו, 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 כי מדובר כאן בחיי אדם בסופו של דבר, ואנשים צריכים להבין את הטרפת שבתוכה הם חיים, וידע הוא כוח, וצריך שיהיה לאנשים ולכולנו את הידע על מנת להבין מה קורה פה, ולדעת להתמודד נכון עם המחלה הזאת, ולאט לאט להביא לכך שמדינת ישראל תטפל נכון במחלה הזאת, ולכן הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אתמול כבר הייתה כתבה בערוץ, בכאן 11, אני לא יודע, בחדשות 11, שהכתבת מדווחת לאולפן שאכן זה נכון, אין ספק שהאוכלוסייה החרדית כרגע היא האוכלוסייה הבריאה ביותר, היא האוכלוסייה שנדבקה הכי פחות, ומומחים מתחילים להעריך שיכול להיות שמכיוון שנדבקו כבר כ-20-30%, אז הם הגיעו לחסינות, מה שמכונה חסינות עדר, או חסינות טבעית, או עומק חיסוני, איך שלא תגדירו את זה, שבעצם מגינה עכשיו על זקני בני ברק. ודווח שם ששר הבריאות, כן, שר הבריאות כבר הורה לראשי משרדו לחקור שמה ניתן ללמוד משהו מן הקונספט, ממה שקורה בבני ברק, לטובת כל שאר העם. איך אומרים? שר הבריאות הוא חבר שלי, אני לא רוצה לדבר, לא נוח לדבר קשה נגדו, אבל בסך הכל המלך, כשאני אומר המלך העירום, זה כל הממשלה וכל הכנסת, האופוזיציה והקואליציה ונתניהו ובנט וכולם. המלך העירום, כן, שסידר לנו את הטרפת הזאת, מחפש עכשיו אחד המכנסיים שלו. כן, פחות או יותר. אבל אמרו לך, המומחים הכי גדולים בארץ, מומחים בעלי שם בינלאומי, אנשי היגיון בריא, אמרו לך כבר במרץ, אתה תאבד את המכנסיים, תשאיר אותם, תסגור את החגורה, שלא יפלו לך המכנסיים, אתה הולך בדרך לא נכונה, אז עכשיו אתה מתחיל לחפש אותם, והם לא ימצאו, הם לא ירדו מהעץ, כי ככה זה במקומות הללו. ובאמת, בדיון שהיה לי עם שני הפרופסורים הללו, אני אגיד לכם, מתברר שגם מדע יכול להפך לדעת, לאג'נדה, לפוליטיקה, מאוד מאוד בקלות. אם חשבתם שרק פוליטיקאים בכנסת מתווכחים בלי שום קשר למציאות, מתברר שגם מדענים ואפילו פרופסורים מתקשים להביט נכוחה למציאות בעיניים. אילולי הייתי מגובה על, באמת על ידי מדענים, זה עשרות אלפי מדענים, לא סתם, בעלי שם בינלאומי בארץ ובעולם. הייתי אומר לעצמי, רגע, אולי אני טועה והם צודקים, אני הרי לא מבין, אבל אני... אבל לא זאת המציאות, ובסופו של דבר, מי שיצפה ברעיון הזה גם יבין שאין להם באמת תשובות לדברים ששמתי שם על השולחן. טוב, אתם יודעים, כשאתה מתחיל להסביר את הדברים הללו,
אתה נותן נתונים, נותן השוואות, ואתה משווה נתוני תמותה במדינה זו. עכשיו אומרים לי, כן, אבל בבלגיה, בשוודיה יש התפרצות נוספת, אז הנה טעית, לפה ושם. תראו, אני לא מדען, ואני לא חוקר, וכמו שאתם יודעים, אני נתתי את כל הקרדיט לממשלה בתחילת הדרך, כי אמרתי לעצמי, מה אני מבין? ראש הממשלה צריך להחליט בין הפרופסורים הללו לפרופסורים הללו, החליט הקברנית ללכת לפי הפרופסורים הללו, מה, אני אתחיל עכשיו לבלבל לו במוח? ברור שהוא הולך איתם כמה שהוא יכול, כי זה לא פשוט להעביר את הספינה מצד לצד. עד שבאמת הם באו אליי אותם רופאים, ושכנעו אותי שזה פשוט מטורף. מרגע ששוכנעתי, אז האחריות מתגלגלת אליי, מתגלגלת אל כתפיי. בדיוק כמו שהיה באוסלו, אגב, אני מתאר תהליך דומה שהיה לי כשהקמתי את זו הוצאנו. ברגע שאתה משתכנע פנימית שהם צודקים, אז האחריות עוברת אליך. אז אתה כבר לא יכול לברוח מזה, כן? ומאותו רגע התגייסתי לעניין הזה. בכל אופן, בשלב הנוכחי, כלומר, אז אני לא מדען, אבל הבנתי שהקונספציה הזאת נכונה, אבל הקונספציה הזאת שגויה. מדען אני לא, אבל סלחו לי על חוסר הצניעות, תכונה אחת בכל זאת יש לי כנראה. אני יודע לראות את היער. אני לא יכול לראות את העצים כמו המדענים ובכל פרט וכל זה, אבל את התמונה הכוללת, התמונה האסטרטגית הכוללת, אני רואה בדרך כלל טוב יותר מאחרים, ולכן בדרך כלל אני גם יודע לצפות את המציאות לא רע, לא מושלם, פעמים רבות אני טועה ואני רק בן אדם, אבל בסך הכל יש לי את היכולת הזאת לצפות את המציאות. עכשיו אני רוצה לנסות להסביר משהו, למה אני מקדים את ההקדמה הזאת. תראו, אם אתה מבין שכשיש עכשיו סופה בחוץ, נכון, חורף עכשיו ורוח וגשם והעלים נושרים מהעצים, ואם אתה מבין, כשאתה רואה עלה שנושר מהעץ, והבנת את הקונספציה של ניוטון, כן, שנפל לו תפוח על העץ, את הקונספציה כבר הבנו של כוח הכבידה, כן? אז אתה מבין שהעלה הזה הולך לעוף ברוח, ובסוף הוא יגיע לאדמה. אתה מבין כבר את העיקרון? אז כבר הבנת, העלה הזה ימצא את מקומו בסוף, מראש העץ על האדמה. אבל עכשיו יבוא אליך ויגידו לך, רגע, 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 סתכל, הוא בכלל לא נופל, הוא רץ הצידה, לצדדים, ולמעלה ולמטה, ואולי אפילו הוא בא איזה משב רוח ומרים אותו חזרה למעלה. נכון, אבל את העיקרון הבנו, ועלה הזה, מחר בבוקר, יהיה על האדמה. נכון? ככה זה עובד. כשאתה מבין נכון את התמונה, אז כל סיבוכי המציאות לא מבלבלים אותך. וזה לא כי אתה לא מוכן להתייחס אליהם, אתה מבין אותם, אתה אף פעם לא, אנחנו מבינים שיש גם התפרצויות חורף, והן קלות יותר מההתפרצות הראשונה, וגם שוודיה עוברת עכשיו התפרצות חורף, וגם בבני ברק, שיהיה מקום הכי מחוסן והכי בטוח כרגע במדינת ישראל, בניגוד לקונספציה של נתניהו ובנט, שאמורה הייתה, שבבני ברק חלילה וחס היו אמורים להיות עכשיו הרמה של גביעות, לא עלינו, כן? אבל עכשיו תהיה התפרצות בבני ברק, וגם בבני ברק פתאום המספרים התחילו לעלות ויגידו, הנה, גם בבני ברק אתה סתם מדבר שטויות. המגפה היא לא איזה משחק מחשב. והנגיף הזה מתנהג בצורה טבעית, כמו עלה ברוח, ויש משאבים, ויש פתאום עוד התפרצות. אבל הכיוון האסטרטגי של מי שמתברר שידע לצפות אותו נכון, אלו אותם מומחי מודל היגיון בריא, ושוב ושוב ושוב, בכל ראייה כוללת רחבה, מסתבר שהם צדקו. ולאט לאט, גם התקשורת שלא רוצה לצאת אהבלה, סליחה לביטוי, לא רוצה לצאת פריירית, מתחילה לתת לזה ביטוי. ואתמול הייתה כתבה מאוד יפה של הילה קורח, שהיא עצמה אגב רופאה, ולא רק עיתונאית. משוודיה, מה באמת קורה בשוודיה? הלוואי עלינו, הלוואי עלינו, אוקיי? אנחנו כבר אולי אפילו עברנו, אבל בוודאי פגשנו את שוודיה עם מספר המתים מן הנגיף, לא רוצה להגיד מגפה, כי אין פה באמת מגפה, יש פה מחלה קשה, אבל לא מגפה,
כבר הגענו, פגשנו אותם באופן ריאלי, באופן אמיתי, כשעושים את השקלול האמיתי של מספר הזקנים באוכלוסייה, אנחנו כבר באותו מקום, כולל ההתפרצות הנוראית שהייתה להם במרץ, אנחנו כבר באותו מקום כמוהם, רק שאצלם יש כנראה עומק חיסוני הרבה יותר משמעותי מאשר אצלנו, כי באוקטובר האחרון, בחודש שעבר, מת שם אחד על כל 15, לא עלינו, שמתו כאן. 64 שם, לעומת 998 כאן, אוקיי? וגם אם עכשיו תהיה שם התפרצות נוספת, היא תהיה הרבה יותר קטנה לאור החיסון הטבעי היותר משמעותי שהתפתח שם, ככל הנראה, כן? ומעבר לכל זה, לא היה שם סגר, ולא החריבו את הכלכלה, ולא שרפו שנת לימודים שלמה לילדים שלנו, ולא סגרו עסקים קטנים, וכל הטרפת שהייתה כאן בישראל. הלוואי עלינו המצב בשוודיה, אבל יבואו ויגידו, כן, אבל הנה, מה, אמרת שוודיה, והנה, סתם, אתה עכשיו צריך לראות. יש את ההבנה האסטרטגית של מה שקורה, ובתוכה המרבולת הזאת של נתונים, ומשווי רוח, ועלי יורד, ועלי נופל, ועלי מסתובב, אוקיי, בסדר. פרסמתי היום אחר הצהריים פוסט, שלא רק פרסמתי פוסט, אלא גם הוצאתי הודעה לתקשורת בעניין מה שקורה כרגע באילת. מה שקורה באילת, חברים, אני חייב לומר לכם שזה כל כך מפחיד לראות עד כמה אנשים נורמטיביים שהתרגלו לחיות במדינה שבסך הכל שומרת בצורה סבירה על חירויות האדם שלהם, עד כמה מהר אנשים מוכנים לוותר על חירות האדם הבסיסית ביותר שלהם. היום, כדי להיכנס לאילת, נניח אתה מתגורר באילת, או שאתה ועובד באר אורה, או באיזשהו, כן, או להפך. ועומד איזושהי סיבה, אתה נכנס ויוצא מגבול אילת, אתה בא לחזור לבית שלך, אתה לא יכול בלי שדופים לך מטוש אל תוך האף, כן? כלומר, פגיעה מוחלטת בזכויות האדם הבסיסיות ביותר, בחירות האדם הבסיסית ביותר. ואנשים זורמים עם זה. עכשיו תראו, אני יודע שיש דבר כזה גם זכויות הכלל, לא רק זכויות אדם. אני יודע שיש דבר כזה זהות לאומית, ולא רק זהות אישית. מי כמוני יודע, כן? ואני נלחם על הזהות הזאת כנראה לא מעט, אוקיי? כנראה יותר מהרבה אחרים. אני מבין שיש גם את האני הכללי, ולא רק את האני האישי. וגם לציבור יש זכויות, הכל ברור. עדיין, תראו כמה מהר התדרדרנו למצב שבו בעטנו בכל זכויות האדם הבסיסיות ביותר. למען מה? מאיזה סיבה? אילו היה כאן מדובר במשהו שהוא באמת סכנת מוות, ואתם יודעים מה? להבדיל מיליארד הבדלות, אבל בגטו ורשה, או בגטו לודג', הגרמנים עם מחשמם דרשו פתאום 10,000 יהודים כדי לא לשרוף את כל הגטו, פחות או יותר, את ההתלבטות לתת, לא לתת. חזל אומרים שאסור, אסור אפילו לתת אחד. נתנו לבושתנו וחרפתנו. אבל בכל מקרה, שם זה היה בכפייה. פה, אתה הבאת על עצמך את הדבר הזה. אתה הבאת על עצמך קונצפציה מטורללת, ועכשיו יש לך בעיה שהעיר אילת קורסת והפכה להיות עיר רפאים, אז בתוך הטעות הקונצפטואלית המוחלטת שאתה הכנס את עצמך לתוכה, אתה עושה טובה, אבל מה זה עושה טובה? מעמיד את כולם בתור, למטוש באף כל ערב שאתה צריך לחזור הביתה. ואנשים רזומים עם זה, כי אין ברירה, כי מגפה, וכו' וכו'. מצב מטורף. אז כתבתי לנושא הזה, וכתבתי על הבדיקות הללו. אתם יודעים, חוץ מהחיסונים, הדבר הכי מטורף למעט החיסונים, הדבר השני בתור, הטרפת השנייה אחרי החיסונים שבאים, גם החיסונים אגב, הם תוצאה של הקונספציה. אבל הדבר הבא אכן זה הנושא של הבדיקות. למה? כי מה אתה עושה כשאתה בודק?
כשאתה בודק בן אדם בריא, קודם כל סביר להניח שתמצא משהו. כמו שכשהייתי מפקד מחלקה, כבר ידעתי שכשאני רוצה למצוא משהו בנשק של חייל, איזה לכלוך, משהו, אני תמיד אמצא. תמיד יש שם משהו. אנחנו כולנו נושאים בגופנו הרבה מאוד שרידים של הרבה מאוד מחלות, אנחנו חיים עם זה מצוין. כלומר, תמיד, בדרך כלל תמצא משהו. הרבה פעמים לא תמצא ויש, או שכן תמצא ואין. עזבו כרגע את האמינות של הבדיקות הללו. אתה תמצא משהו עכשיו. מה אתה מנסה לעשות עם הדבר הזה? אתה מנסה בעצם לבודד את מי שיש לו מחלה על מה שלא ידביק אחרים. זאת אומרת, שלא חס בחלילה תתחיל להיווצר אותה חסינות עדר, מושג נוראי שדיבר... כן, אותה חסינות טבעית שבבני ברק כבר נהנים ממנה. אז אתה מבודד, כן, אתה בודק אוכלוסייה בריאה. אתה מבודד אותה כך שהיא לא תוכל להידבק ולהגן בגופה על הזקנים. ובצורה הזו אתה משאיר את המגפה כאן הרבה יותר זמן. הרבה יותר מסוכן הולך להיות באילת מאשר בבני ברק, ועוד להרבה יותר זמן. אילת היום, ברגע זה, היא מקום הרבה יותר מסוכן לזקנים מאשר בני ברק. אוקיי, זה מה שאתה עושה עם כל הבדיקות והניסיון לייצר עיר ירוקה או אזור סטרילי, או איך שהם קוראים לזה. עכשיו בואו נדבר רגע על המשמעות הכלכלית של הדבר הזה. כאן אני חייב לצערי להזכיר את בנט. הרי בנט דחף לעוד ועוד ועוד בדיקות. וקיבל את מבוקשו בחודש האחרון, כבר המספרים מתקרבים ל-60 אלף בדיקות. כל חודש של בדיקות עולה למדינת ישראל מיליארד שקל. אתם יודעים כמה עולה להקים בית חולים חדש? עכשיו הקימו, כן, באשדוד בית חולים חדש. כמה עולה בית חולים חדש? בית חולים חדש... זה 2 מיליארד שקל. כלומר, בחודשיים בדיקות אפשר להקים בית חולים חדש. אבל זה לא נגמר במיליארד לחודש. הבדיקות הללו גם מובילות לבידודים. והבידודים הללו, מדינת ישראל כבר הוציאה להם עד היום כ-15 מיליארד שקל. אלו המספרים. אני לא ממציא, זה מטורף. תוסיפו את הבדיקות לבידודים, כבר הגעתם כנראה להרבה יותר מ... 20 מיליארד שקל על קונספציה שגויה שבנט דחף אליה בכל הכוח, ונתניהו נלחץ כי הוא עולה במנדטים. אז נתנו עוד ועוד ועוד בדיקות על פי הקונספציה של הפרופסורים הנחמדים שפגשתי באולפן ויינט. כלומר, ב-20 מיליארד שקל ניתן היה להקים במדינת ישראל 10 בתי חולים חדשים מהניילונים. כן? הם לא קמו. הכסף הזה לא יהיה כשהמגיפה תחלוף בעזרת השם, והזקנה שחולה באמת מאלף מחלות אחרות שמזיקות כנראה יותר, ודאי לא פחות מהקורונה, תמות לא עלינו במסדרון. כן, זה מה שיקרה. אבל, משהו טוב כן יצא. כי עם כל הצעקות האלה של בנט, כל הצעקות האלה של בנט, הציבור, נדמה היה לו שיש כאן מישהו שכן יודע מה הוא מציע, וכן מציע אלטרנטיבה, כי הציבור לא מקשיב לפרטים, ולא מבין את ההבדל שבין הקונספציות. פרסמתי השבוע טבלת השוואה בין שתי הקונספציות, בכל אלמנט אפשרי, אפשר לראות את זה באתר ישראל מחר, או בפוסט שפרסמתי את זה השבוע, כדי שאנשים יבינו את ההבדל בין שתי הקונספציות. בכל אופן, אנשים לא מבינים, שומעים אותו צועק, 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 מראים שהוא קיבל סביבו איזשהו קבינט קורונה אזרחי, אז חושבים שמישהו פה כן יודע מה שהוא מדבר, ולא מבינים שהוא אומר בדיוק את אותו הדבר, רק בהרבה יותר, רק על סטרואידים, כן, עוד יותר גרוע. והמנדטים דילגו מנתניהו לבנט. אז מה אמרתי? 20 מיליארד שקל, אז על כל מיליארד שקל שבנט עזר והאיץ לזרות ברוח ולבזבז לכיוון המזיק, לא רק לא נכון, אלא המזיק, על כל מיליארד שקל כאלו, בנט קיבל מנדט בסקרים. אז אי אפשר להגיד שהוא לא משתמש נכון בכסף שלנו, נכון? בנט יודע להשתמש בכסף שלנו בתבונה, נכון? זה כמובן אני אומר בציניות. עכשיו שואלים אותי, מה אתה רוצה מבנט? למה אתה תוקף את בנט? תתקוף את נתניהו. אז קודם כל שיהיה ברור, מי שאחראי זה נתניהו.
ראש הממשלה בסופו של דבר הוא האחראי. אבל בינינו, כולם כבר מבינים שראש הממשלה, שמי שאוחז בהגה של האוטובוס הלאומי, לוקח אותנו לכיוון לא טוב. כולם בצורה כזו או אחרת מבינים את זה. בגלל החקירות, בגלל פה, בגלל שם, את זה כבר מבינים. אני לפחות מעדיף לשבת באוטובוס שבו אני יודע שהנהג נוסע לכיוון הלא נכון, מאשר לשבת באוטובוס שבו נדמה לי שהנהג נוסע לכיוון כן נכון, אבל הוא נוסע בדיוק לאותו, לאותו כיוון. אתם מבינים מה אני מתכוון? אני תוקף את בנט, כי הסכנה היא לא ממי שאני יודע שהוא טועה, הסכנה היא ממי שמצליח לייצר אשליה שהוא יודע את הדרך, אבל הוא נוסע בדיוק לאותו כיוון, לכן הוא הסכנה האמיתית. ולאורך כל הקריירה שלו, כל הקריירה שלו, מרגע שנכנס לכנסת ה-19 יחד איתי, בנט השתמש באותה שיטה. אני פייגלין, רק בלי המחירים שצריך לשלם כדי לצאת מאזור, ולצאת מאזור הנוחות שלי עם פייגלין. אני יכול, אפשר ללכת עם ולהרגיש בלי. אפשר ללכת עם בנט ולהרגיש ולקבל את פייגלין בלי פייגלין. והוא עשה את זה לאורך כל הדרך. כששאלו את בנט מה, בתחילת דרכו, מה ההבדל בינך לבין פייגלין, הוא אמר אותו דבר בדיוק, רק אני עושה במפדל את מה שפייגלין עושה בליכוד. ולאורך כל הדרך אותו דבר. שוב ושוב ושוב ושוב. והוא תכנן לעשות את זה גם הפעם, אגב. כבר היה כותרות לפני שבוע, בנט, נקודותיים, ציטוט, קונספציית הסגרים נכשלה. שמרתי את הכותרות הללו. כבר בנט התחיל להבין שהקונספציה שהוא מציג כשלה, ופייגלין מדבר על משהו אחר, אז אנשים לא יבדקו, אז הוא שוב נגיד אני פייגלין. ולכן אתם רואים אותי מדגיש, לא מר בנט, אתה לא פייגלין, אתה נתניהו. בנט הוא נתניהו למתחילים. זה משהו, חשוב מאוד להבין את הנקודה הזאת, ולכן אני תוקף את בנט, כדי לבדל את עצמי מבנט, כדי שהוא לא יוכל יותר לבלבל שוב את הציבור, ובתוך הרצון הזה ללכת עם בנט, להרגיש פייגלין בלי פייגלין, לתת לאנשים את התחושה, כן, אני אומר את אותו הדבר כמו פייגלין. לא, הוא לא אומר את אותו הדבר כמו פייגלין, הוא אומר הפוך מפייגלין, ואין לי כוונה לתת לו שוב לעשות את המשחק הזה. במידה וזהות תתמודד לכנסת, יהיה חשוב לי מאוד שהציבור יבין היטב את ההבדל, ולכן אני עושה את מה שאני עושה, זה לא מתוך איזושהי נקמנות, או איזושהי מרדיפה אישית, בנט עצמו לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי שאם אכן נחליט להביא את האלטרנטיבה של זהות, אל הבמה, שהציבור יבין את ההבדל בין מה שזהות מציעה, לבין בנט, ושלא ישאלו אותי עוד פעם, מה בעצם ההבדל ביניכם? אז ההבדל בינינו הוא בין חיים ומוות. אוקיי? זה ההבדל בינינו. בין בני ברק לילת. בבני ברק, כן, אנשים עכשיו חיים הכי טוב, בני ברק זה המקום, הכי בטוח בארץ, כי בני ברק, בלי להתכוון לכך, עשו בדיוק, או כמעט בדיוק, את מה שמומחי היגיון בריא ופייגלין אומרים, ובכל הארץ יימשכו הסגרים הללו, והטרללת הזאת כי עושים את מה שבנט אומר. אז עד כאן בעניין הזה. טוב, אני כבר מדבר די הרבה זמן, אני... הייתה איזושהי נקודה קטנה שעשיתי להתייחס אליה, בכלל לא קשורה לנושא הזה, אבל קשורה, כן, הכל בסופו של דבר מתחבר לעניין החירות. יש משהו מאוד מאוד עמוק, יש סיבת עומק לכך שהממשלות, לא רק בישראל, קופצות על המציאה ומאמצות את שיטת הסגרים הללו. העניין הזה, הרצון לנצל הזדמנות כדי לנכס לעצמך כוח. שלטון אוהב כוח. אם אנשים יעמדו בתור בכניסה לילד ויאפשרו להכניס לעצמם את המטוש לאף, כן? אז מה אכפת לממשלה לעשות את זה? עמדים אצלי בתור? כוח אוהב, ממסדים אוהבים כוח. אתם יודעים, כשאני נעצרתי בפעם הראשונה עם מפגנות זו ארצנו, אני נעצרתי אחר כך עוד הרבה פעמים. אז כשבאו לשחרר אותי, ביקשו שאני אחתום על ערבות עצמית בגובה 1,000 שקל, ולא הסכמתי לחתום. השוטרים לא הבינו, תחתום ולך הביתה, למה אתה לא מוכן לחתום? אמרתי, אם אתה חושב שאני אברח או משהו, אז תשאיר אותי במעצר. אם אתה צריך אותי לחקירה, תשאיר אותי במעצר. אם אתה לא חושש, שחרר אותי, אבל תשחרר אותי ותיקח מני ערבות. לא נותן לך ערבות. יש איזשהו חוק שמחייב אותי לתת לך ערבות? לא. אז החוקר אומר, טוב, אז תישאר. אז נשארתי במעצר עוד כמה ימים, עד שהם לקחו אותי להערכת מעצר, ואפילו איזושהי שופטת מטומטמת, אוקיי, שלחה אותי לעוד שבוע, נשארתי בכלא
בסוף השתחררתי בלי לחתום על הערבות. עכשיו, מכיוון שאני חרד, אני מהחרדים, אני חרד לחירותי, כן? חרד חירות כזה, אוף מאוד מאוד מוזר. רוב בני האדם מיד יחתמו על כל סכום ויצאו מטעם, מריח הליזול שם, בטעם העצר. אז מכיוון שרוב בני האדם, 99.999, הם לא כאלה, הם לא כמוני, אז יש כוח למשטרה. אז היא תחתים אותך לנייר הזה. למה? כי היא יכולה. למה הם מעמדים אותך בתור לבילת עם המטוש באף? כי הם יכולים. למה הם משגעים את כל העולם? כי עכשיו הם יכולים. זה נותן להם כוח, זה נותן להם עוצמה. לכן באופן בסיסי, גם הדמוקרטים הגדולים ביותר הופכים להיות מסתבר רודנים כשניתנת להם האפשרות. עיין ערך מה שקרה למשל במדינת ויקטוריה באוסטרליה. החבר'ה שהם יצאו עכשיו מסגר של 5 חודשים, סגר רודני, אנשים שהתנגדו, פרסמו בפייסבוק דברים נגד הסגר במלבורן, באוסטרליה, נעצרו, נחקרו. כל כך קל לאבד כל כך מהר את זכויות האדם. והנה גם אנחנו מוכיחים שאצלנו זכויות אדם וחירות הפרט זה לא הדבר הגדול ביותר, לא הדבר הכי חשוב. ואחת הראיות לכך היא ששגריר ישראל עמד בתור יחד עם שגרירי סין ואיראן וכל הרודנויות לקבל את ההסמכה שלו, אתם יודעים איפה? בבילרוס. בילרוס זה אחת המדינות הרודניות היום שמפרה זכויות אדם בצורה נוראית. בעצם זה השריד האחרון לשלטון הסטליניסטי ימי ברית המועצות לשעבר. והעולם עומד מול דריסת זכויות האדם. יש את השיר המפורסם של אריק איינשטיין, כשברית המועצות כבשה את צ'כוסלובקיה, כן, את פראג. יש את השיר אני לא זוכר, ברח לי המנגינה, איך זה הולך. יש שיר מאוד עצוב כזה, כן, שמתאר את איינשטיין. קיצור, משהו כזה קורה היום, אולי אפילו גרוע יותר, בבילרוס. כששגריר ישראל עומד שם ומקבל את האמנה שלו מן הרודן הזה, האכזרי הזה, אז איפה הבשורה של עם ישראל? איפה האור לגויים שלנו? איפה בשורת החירות של העם שהביא את המונותאיזם לעולם? איפה כל זה? טוב, פרשת שבוע, קצת שאלות ונעבור לפרשת שבוע. בואו נראה, דיברתי כבר יותר. טראמפ הולך לנצח את הבלתי מנוצחים, אומר שרון גוזין. טראמפ הפסיד חברים, אין מה לעשות. ידעתי שזה יקרה, כן. אפרופו הבנה אסטרטגית של מה שדיברתי קודם. מה שקורה באילת זאת התחלה של פשיזם. וכן, כן, כן, גלי ברנס שוב. את צודקת, זה המדינה מעל הכל, המדינה היא שתרפא אותנו, לא ניתן לה... לרופאים, כן, לא ניתן לך להתרפא בעצמך, אנחנו נרפא אותך עד שאנחנו נביא את החיסון, ואנחנו נדביר את המגפה, ואפס נקטע את שרשרות ההדבקה, ואפס אחוזי הדבקה, ואנחנו, המדינה, הכוחה של המדינה מעל הכל, כן? המדינה מעל המציאות, והמציאות היא שמו החילוני של הקדוש ברוך הוא, פשיזם. איך עוצרים את כל ההונאות האלה ומעמדים את בחירי השלטון לדין בגיל ההתעללות באנושות? שואל יהודה יום טוב. יהודה, אני אמרתי שם בריאיון עם שני הפרופסורים אצל עטילה, אני אמרתי שם שאנחנו עומדים היום נוכח מצעד האיוולת האזרחי, לא הצבאי, כי אין ספק שמלחמות העולם במאה ה-20 היו גדולים, מצעדי האיוולת הגדולים ביותר, כן? ברברה טוכמן ההיסטוריונית מתארת כמה מצעדי איוולת, אני יודע מה, סוס של טרויה ועד מלחמת וייטנאם, כמעט כל הדוגמאות שלה הן דוגמאות צבאיות אגב. אני לא חושב שיש שם בכל הדוגמאות שהיא מביאה דוגמה אחת אזרחית שעולה על מה שקורה כאן עכשיו. זאת אומרת, אנחנו עומדים מול מצעד האיוולת האזרחי הגדול ביותר בהיסטוריה האנושית.
היסטוריונים בעתיד יסתכלו אחור וינסו להבין כיצד אנושות שלמה, עמים נאורים, מצוידים בטובי מדענים ובמערכות האזרחיות, תוצרי עידן הנאורות ומהפכת העשייתית ומהפכת המדע וכו' וכו', כיצד אנושות שלמה בעידן הכי מתקדם שלה כביכול, ירתה לעצמה, אני יודע מה, בבטן. טוב. הפוליטיקה מוכיחה שאיינשטיין צדק, הטמטום האנושי הוא אינסופי, אומר אבי סטרחין. טוב. איך הגעת למיליארד שקל לחודש הבדיקות, שואל יאיר שטיין. אני אגיד לך את האמת, יאיר, אני בקשר הדוק עם חוקרי המגפות, זו קבוצה שלמה שיש בה גם סטטיסטיקאים וכו'. דיברתי עם אחד מהם, דוקטור גביש, והוא עשה לי את החישוב ביחד איתי בטלפון, ואני מצטט אותו, ואני לא זוכר את החישוב, אבל הוא עושה, אבל אני נתלה בעניינות גבוהים, אני לא מדבר סתם. כולי תקווה שלאור דבריך על בנט במיוחד בחודשים האחרונים, לא תשקול ונשקול חיבור עם ימינה. לא, ליאור, זה לא יקרה. לא השתכנתי שאתה חקרת את המגפה יותר מאשר בנט, אבל מסכים איתך שהוא פועל מתוך לחץ ולא מתוך שיקול דעת נטו, אומר בנימין זוקובסקי. תראה, בנימין. בנט חקר, בנט פשוט התחבר לאנשים הלא נכונים. אני מצאתי את עצמי מתווכח עם יושב ראש, אפשר לראות את השמוע את הרעיון הזה באיזשהו מקום, אצל קלמן וליברמן, לפני שבועיים או שלושה, מי שהוא מזכיר קבינט הקורונה האזרחי, כלומר איש של בנט, בחור בשם רובין, כן? והוא מה זה... תקף אותי שם בכל דרך אפשרית וכינה את המדענים הכי גדולים בארץ בנושא הקורונה הזויים וכל מיני שמות כאלו. ובנט, אני לא מתיימר, שנינו לא מבינים במגפות, לא בנט ולא אני, הוא פשוט התחבר לאנשים הלא נכונים. אני חושב שבבסיס העניין עומד הרצון להתחבר למי שמהדהד את התודעה הקיימת, כי הרי תמיד קשה להישחב על הגדר, להציע כיוון תודעה אחר מאלו מזה שכבר הורגלת אליו. הציבור כבר התרגל וקיבל את כיוון התודעה הזאת, הזה של הדבקה אקספוננציאלית, ועד שלא נגיע ל-80%, והמגפה לא תדעך עד שלא 80% יהיו חולים, על פי העיקרון הזה של קבינט הקורונה האזרחי של בנט, אותם יועצים כביכול, אותם מדענים כביכול שהוא נסמך עליהם, אני אגיד לכם למה אני אומר כביכול, על פי הגישה הזאת, בני ברק הייתה אמורה עכשיו להיות חלילה וחס ערימה גבוהה של גביעות, וקורה בדיוק הפוך. וזה קורה הפוך גם בשוודיה, וזה קורה הפוך בכל המדינות, ללא יוצא מן הכלל, שלא עשו שום סגר, נמצאות במצב יותר טוב ממדינות שכן עשו סגר. אז עכשיו ירוץ מי שירוץ, ויביא לי תעלה ברוח שנקרא ניו זילנד. אתם יודעים איזה מחיר מטורף של מה ניו זילנד, שהיא באמת סיפור יוצא מן הכלל, כדי להגיע משהו מטורף, מה שהם עשו, ובסוף כן, ובסוף זה התפרץ אליהם, כי הם רק הצליחו למשוא, אין דבר כזה שאתה חוסם. אגב, או מביאים את טיוואן, שטיוואן חסמה, לא עשתה סגר גם כן, אבל חסמה את הגבולות שלה בכל דרך אפשרית, והנה שם הם הצליחו להתגבר על המגפה. רק שוכחים להגיד שיפן לידה, עם 125 מיליון, המדינה הזקנה ביותר בעולם, עם 125 מיליון תושבים, גם כן אין מגפה בדיוק כמו טיוואן, כי מה לעשות? כל אוקיאניה, מה שנקרא, כל המזרח הרחוק, יש בו איזשהו חיסון טבעי שאין שם, שהמגפה לא תפסה שם. בין אם עשית סגר ובין אם לא עשית סגר בכלל. אנשים, שוב, תראו, מסתבר שהיועצים של ראש הממשלה ושל בנט הם לא באמת חוקרי מגפות, מומחי מגפות. מסתבר שזה תחום, זה יסבר רק לאחרונה. זה שאתה, אפילו אם אתה אפידמיולוג, אתה לא מבין מה קורה פה. אתה צריך להיות בן אדם שלא למד ויש לו תואר, אלא חוקר את הנושא ומבין ספציפית, נכון לרגע זה.
וכאלו יש מעטים, ואותם מעטים התקבצו מיד, מומחי היגיון בריא, גם בארץ וגם בעולם, ואמרו מה צריך לעשות. עכשיו, למה הממשלות לא קיבלו את דעתם? בגלל מה שאמרתי קודם, שלטון רוצה את הקונספציה שמביאה לו כוח לרדות באזרחים. אז כשמדובר ברודנויות, הם תמיד צריכות איזשהו סכסוך עם השכנים, צפון קוריאה צריכה מלחמה עם כל העולם כדי לשמור על הרודנות שלה, כן? וכן הלאה, איראן. אבל בדמוקרטיות זה לא הולך, ופתאום אנחנו מקבלים איזו מלחמה דלוקס כזאת, כן? אנחנו יכולים להטיל עוצר, להטיל סגר, לפעול כאילו אנחנו במלחמה ולחזק את עוצמתנו, זה פיתוי ש... הרי יצר האדם הוא אותו יצר, בין אם אתה באוסטרליה ובין אם אתה באיראן. יצר האדם, כל אדם רוצה שררה. ולכן המדינות אימצו דווקא את הקונספציה הזו. אז מה קרה בשוודיה? למה בשוודיה לא אימצו את זה? ולמה ביפן לא עשו שום סגר? כביכול, המדינה הכי זקנה בעולם, אחת הצפופות בעולם, אם לא הצפופה שבהם. למה זה לא קרה ביפן ובשוודיה? זה מאוד מעניין. אתם יודעים למה יפן לא עשתה שום סגר? למרות שכביכול הייתה אמורה עכשיו להיות גם כן הרימה של גביעות מלוכסונות עיניים. זה מאוד מעניין. יפן לא עשתה שום סגר כי על פי החוקה שלה אסור לה לכלוא בני אדם בניגוד לרצונם. אוכלוסיות בניגוד לרצונם. מה קרה? שיש לה חוקה שכזו. סתם, אנקדוטה היסטורית מעניינת. יפן נכבשה על ידי אמריקאים, מיד אחרי, בסוף מלחמת העולם השנייה, והגנרל מקארתור, כן, עם הפייפ הזה של פופאי, כן, ניהל שם את העניינים האזרחיים, וקפה להם חוקה מאוד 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 ליברלית, דמוקרטית, חירותית. ומי שהציל את היפנים זה גנרל מקארתור. ודבר דומה קרה בשוודיה. גם שם יש חוקה שמסיבות כאלו ואחרות לא אפשרה את זה, ולכן הם ניצלו, למשל, שכנתה ליבשת, בלגיה, אוכלוסייה דומה, אותה יבשת, אותו מזג אוויר, מה שאתם רוצים, נמצאת בראש, מככבת בראש סולה, בראש המדינות, ברשימת עשרת המדינות שנפגעו הכי קשה, עומדת בלגיה שעשתה את הסגרים הכי קשים ואת ההגבלות הכי קשות, וקיבלה אותה, ומספר המתים למיליון בבלגיה, פי שניים מאשר בשוודיה. טוב, אז נסיים בפרשת השבוע. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אגב, את הפרשה אפשר לקבל כמובן גם כן, בצורה מסודרת, על קובץ PDF שניתן להדפסה באתר ישראל מחר. כדאי גם להיכנס באמת לאתר, האזור הזה שעוסק בקורונה, הוא אזור חינמי, אפשר לראות שם את כל הפרסומים, את כל הגרפים, את כל ההשוואות, מה שאתם רוצים שם. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויעקב בורח מעשיו אחי ורץ ככה לאורך כביש 60, מבאר שבע, דרך חברון, בית לחם של היום, כן, ומגיע לי לירושלים. רוב המפרשים אומרים שהוא הגיע לבית אל, אבל תרשו לי להניח שהוא הגיע להר הבית. לא הרבה סוברים כך, אבל יש לי בכל זאת איזשהו אילן להתעלות בו. מדרש אגדה, סעיף י' א', מהדורת בובר, כן? בובר. ועוד מקורות שסוברים שהסיפור לא היה בבית אל אלא בירושלים בהר הבית. למה? אני כמובן, אני הר הבית ירושלים, מה אני אגיד לכם? ויפגע במקום, כל מקום, גם רשי אומר את זה, כל מקום שנאמר המקום זה הר הבית. ובהמשך אומר יעקב, אחרי שחולם את החלום שלו, אין זה כי עם בית אלוהים וזה שער השמיים. מה זה בית אלוהים ושער השמיים אם לא הר הבית? טוב, בסדר. אז הוא נמצא שם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אז הוא רואה את המלאכים עולים ויורדים, כן, את כל האינטראקציה הזאת שנוצרת בין המקום המסוים הזה לבין השמיים, חבל הטבור שבין ארץ לשמיים, הר הבית.
והקדוש ברוך אומר לו, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה, מקפל, אומר רש"י, את כל הארץ תחתיו. כלומר, הר הבית, אומר משורר הקטרוג והאמונה, אורי צבי גרינברג, השולט בהר, שולט בארץ. אולי לזה הוא התכוון, אולי הפסוק הזה, גם הביא אותו לומר את המשפט האלמותי הזה. צריך להבין שבלי הר הבית, בלי הלב שמזרים את הדם לאיברים, אין את כל הארץ. ברור שהכוונה היא לכל הארץ, כל ארץ ישראל, לך אתננה ולזרעך, אבל בוודאי הארץ שפיזית אתה שוכב עליה, עכשיו הר הבית היא שלך, וכאשר אתה מוותר עליה, ונתניהו עשה כל כך הרבה מאמצים לוותר על הר הבית, ואפילו עכשיו לדעתי בלי שהוא מתבקש, בלי שאף אחד לחץ עליו, עשה כל מאמץ כדי להעביר עוד קצת מהריבונות של הר הבית, לאמירתים, לסעודים, רק קחו את זה ממני, כפי שהתחנן דיין, מיד אחרי שחרור ההר, לוואקפה, רק קחו מאיתנו את ההר הזה. בכל אופן, באותה תקופה, האלילות בעולם, בשורת האל האחד, בשורת המונותאיזם, עם ישראל שנולד מאברהם, יצחק ויעקב, אותו יעקב שעכשיו בורח, עוד לא בישר את בשורתו, ורוב העולם הוא עולם פגני, והנה הוא פוגש את האל האחד, ועם הבשורה הזאת הוא ממשיך לחרן, והוא מגיע לבאר, והוא פוגש את הרועים, והוא שואל אותם, האם אתם יודעים זאת המשפחה, משפחתה של משפחת לבן הארמי, כן? והנה יוצאת רחל, שאיתה הוא עתיד, איתה ועם לאה הוא עתיד להקים את עם ישראל ולבשר את בשורת האל האחד מול המציאות הפגנית הזאת. אבל אז הוא שואל את הרועים הללו, הוא אומר, תגידו לי, למה אתם לא משקים את העדרים? צהרי היום עכשיו, אין עוד היום גדול, זה לא יעיל, תשקו את העדרים ולכו רעו. אז אומרים לו, לא, אי אפשר, רק כולם ביחד, חייבת להיות פה שיתופיות, רק או כולם או אף אחד. מזכיר לכם משהו, קומוניזם, נכון? חלוקה צודקת של המשאבים, כל מיני מושגים כאלה שתרגלנו אליהם, וכל הצרכות האלה סביב הגז והנפט וכו'. צדק חלוקתי, צדק חלוקתי, כן? צריך שיהיה פה צדק חלוקתי. לא, אסור לנו. עכשיו, מה זה הצדק החלוקתי הזה? מה זה השוויון הזה? השוויון הזה מניח שהעולם אין בו אלוהים. כי כשיש לך אלילים, כשיש הרבה אלוהימים, כן? אז אין שום אלוהים. זה כמו שכשיש הרבה משפחה, כל דבר זה משפחה, אז אין דבר כזה משפחה. כשאתה רוצה להעלים מידע, אתה יכול או לשמור אותו בסודי סודות באיזושהי כספת עם הרבה הרבה הצפנות, או שזה בעצם אתאיזם, אני מעלים את אלוהים, או שאתה יכול להפיץ הרבה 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 מידע, ואז האויב לא ידע לבור את המוץ מן התבן, הוא לא ידע מהו הדבר האמיתי, שזה עבודה זרה. הרבה הרבה אלוהים, התוצאה היא אותה תוצאה, בין אם אתה אתאיסט ובין אם אתה עובד אלילים, התוצאה היא אותה תוצאה שאין אלוהים. אז הם עובדי עבודה זרה, אז הם עוד לא ידעו אז מה זה אתאיזם, הם עובדי עבודה זרה ואין אלוהים. וכשאין אלוהים, העולם הוא אקראי. כשאין אלוהים, המשחק הכלכלי הוא משחק סכום אפס. לכן קומוניזם תמיד ילך עם אתאיזם. אז הדבר הזה בא לידי ביטוי, ואין שפע, אין שפע, אין דבר כזה שאם יש אמונה, אז יש גם אמון בין בני אדם, כי אמונה מובילה לאמון, כי in God we trust, כמו שכתוב על הדולר, וברגע שיש את האמון הזה, אז הדולר הופך להיות הצינור לאושר הגדול ביותר שפקד את האנושות מאז ומעולם. בגלל הכתובת הקטנה הזאת, in God we trust, הכלכלה האמריקאית, כשהיה בו, היה בה עדיין את האלמנט הזה של in God we trust, פרחה והשפיע שפר רב על העולם כולו. מה לעשות שהנשיא שאמר he is the boss לא נבחר, ולכן הסיפור הזה הולך לקרוס להערכתי די מהר. בכל אופן, אז אין שם במפגש הזה של יעקב שמביא את האמונה באל האחד, הוא פוגש מול תרבות שאין את האמונה ואין את האמון, ולכן יש חייב להיות צדק חלוקתי, ולכן אף אחד לא ייגע במים עד שלא יגיעו כולם. עכשיו יש פה משהו מאוד מעניין. זה לא בור, זה לא גב, זה לא איזה שלולית מים, לא איזה חבית שבאמת אם מישהו ייקח זה יבוא על חשבון אחר. זה מחובר לשפע האלוהי, זאת באר שמחוברת למי התהום. אם עדר אחד ישתה, זה לא, המפלס המים לא ירד. אבל הקונצפציה היא חזקה, והקונצפציה הזאת הפכה להיות לדת,
כמו שבברית המועצות, אם ילד לקח תפוח אדמה מהשדה ש, ש, שעכשיו הוא שייך לכל העם ולא להורים שלו, אז שלחו אותו לסיביר או ירו בו, כן? זה כבר דת. אז גם כשזה לא הגיוני וזה בער, הדת הזאת לא מאפשרת לנו להשקול את העדרים, אנחנו רוצים להקות לכולם ביחד כדי שזה יקרה. מגיע יעקב שמבטא את, את רעיון השפע האלוהי, שממנו התברכו כל, ואיך אמרה הברכה שהוא עוד בורח בהר הבית, בארץ ישראל כשפגש את, כשהאל דיבר אליו, והתברכו בך כל משפחות האדמה, כן? הוא מייצג את השפע האלוהי, והוא פוגש את הפגניות ואת הצדק החלוקתי והשוויון וכל החרטה הזה. והוא, והנה מגיע רחל, שהולך, שאיתה הוא הולך להקים את עם ישראל שמבשרת בשורת השפע, והוא אומר, לא, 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 היא לא תתכופף בפני התרבות הזאת, והוא מסיר את האבן מהבאר ומשקה את העדרים של רחל, ומביא בעצם את הקונספט שלו. עכשיו, אתם יודעים, כשאני קראתי את זה עד לפני שנה, שנתיים, אני מניח שגם אתם קוראים את הקטע הזה, מה חשבנו לעצמנו? חשבנו לעצמנו שהסיפור הוא אחר בחייך, הוא ראה את רחל, הוא התאהב מעל הראש, הרומנטיקה עלתה לו לקצות לזה, הוא איבד את נימוסיו, לא התחשב בהרואים המסכנים הללו, וגם באו לו כוחות על טבעיים מרוב אהבה, כמו בסיפורים, כמו בסרטים מצוירים, ומרוב אהבה וזה. עכשיו, זה נחמד, זה אולי גם זה נכון במידה מסוימת, אבל בינינו, אם יעקב היה רוצה, כן, אם רק הרומנטיקה פה הייתה משחקת, אז מה היה אכפת לו לשבת עם רחל ולפטפט חצי יום עד שיבוא הרועים, ואז ישקו גם את הצון של רחל. לא נראה לי שאיש תם יושב ועלים כמו יעקב, הפך פתאום לאדם כל כך לא מנומס. ודרס את מנהגי המקום. אני חושב שההסבר שנתתי כאן הוא הסבר שצריך היטב לעיין בו. ואם אתם רוצים לחזור ולקרוא את זה בצורה מסודרת, כנסו לאתר ישראל מחר, תדפיסו לכם לשבת ותחזרו ותראו את המקורות והכל. שבת שלום לכולם.